היי חברים, מה קורה? מה שלומכם? כאן תומר, אני תלמיד באקדמיה כבר חודשיים, עושה קורס מסחר אלקטרוני באי-ביי, פתחתי חנות וחשבתי ככה להראות לכם אחרי חודשיים לאיפה הגעתי ומה עשיתי. זאת החנות שלי, כמו שאתם רואים קצת שמתי תמונות וטקסט, הצבתי כדי להגיע קצת ליותר נפח של לקוחות. בואו אני אראה לכם את החנות עצמה. אני כבר חודשיים בקורס, ככה מעלה כל מיני מוצרים, אין לי איזה נישה ספציפית. בעיקר עושה איזה חקר שוק, מנסה לבחור מוצרים ומנסה להגיע למוצרים ממירים שימכרו בצורה טובה. יש לי כל מיני מוצרים שנמכרו דווקא יפה, לדוגמה המוצר הזה, הצעצוע הזה שכולם מכירים אותו מפעם, נמכר לי כבר 20 פעם במחירים שונים. פה זה השם של החנות שלי, Top Sales for You, יש לי כבר 51 פידבקים, שזה טוב לחודשיים, זה אומר שאנשים משאירים פידבקים טובים על החנות. יש לי פה עוד צעצוע שנמכר 11 פעמים, אם תסתכלו, נמכר במחירים שונים, שהיה מחירות טובות, העליתי את המחיר ל-36, זה אומר כמעט 5 דולר רווח לכל מוצר שנמכר. יש לי פה עוד מוצר אחד שאני רוצה להראות לכם, חם צוואר כזה, בעצם מכשיר למסאז' לצוואר. את התמונות אני בחרתי והצבתי, כמו שאתם רואים, שמתי קצת כל מיני סטיקרים כדי למשוך עוד בעצם לקוחות. בחנות היום יש 283 מוצרים, שנמכרו 150 מוצרים כבר. המטרה הבאה שלי זה להגיע ל-1000 מוצרים בעצם, ולהגיע ל-400-500 מכירות. אני עושה את הסרטון בעצם כדי להראות וגם כדי לתת קרדיט ענק לצוות של האקדמיה, שבלעדיהם לא הייתי מצליח. הם 24/7 שם בשבילי, עונים, עוזרים ובעצם תומכים, עונים על כל שאלה. אני עושה איתם את הקורס ועושה את השיעורים בעצם דרך האינטרנט ותמיכה טלפונית, אם צריך יש מפגשים גם. זה ממש ממש עוזר, ווואלה, ממליץ בחום וכדאי מאוד.